מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. הגענו לחג הסוכות לאחר ההשקעה הרבה שעברנו את 40 ימי הסליחות. ראש השנה ייכתבו וביום צום כיפור ייחתמו לטובה, לחיים טובים ולשלום כל בית ישראל. והנה אנחנו עכשיו מגיעים לשלב שבו אנחנו באמת מוציאים לפועל את כל מה, כי אנחנו עם פרקטי, אנחנו עם מעשה, נעשה ונשמע, ככה אמרנו, ולכן זכינו עם ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד לקבל את התורה. לכן אנחנו פרקטים מעשיים, והנה אנחנו יוצאים מיום כיפור שהיינו בכל האחדות הזאת, בכל החיבור של הציבור, צדיקים, בינונים, רשעים, כולנו ביחד. הצדיקים, בינונים, רשעים זה בתוך כל אחד ואחד במדרגות שלו. ואנחנו רואים שכולנו היינו ערבים, והצלחנו להכיל, וכל אחד ואחד מחו לך. הנה עכשיו מגיע השלב של להכניס את היד לכיס. במה המשמעות? ושמחת בחגיך, והיית אח שמח. אח, אומרים חכמים, אחים ורקים, רק, כל מה שכתוב אח ורק בתורה, זה למיעוט. אל תקרי ושמחת, אלא ושימחת. כשהשמחה היא חיצונית, כלפי חוץ, כלפי אנשים, כלפי הסביבה, אתה משמח, היא אינסופית, מכיוון שכשאתה עושה טוב לאדם אחר, זה מבחינתך אנרגיה לעוד הרבה פעולות. כשאתה שמח ברמה הפרטית, זה איזשהו סופי מוגבל. ואנחנו בחג הסוכות, למה סוכות? התנאים לכך שאנחנו באמת נשמח אחד עם השני, ונתחבר אחד לשני, זה לצאת מהאני שלך. מהו האני שלך? הוא הבית שלך. הוא המבצר שלך, שאתה בנית במו ידיך, ועשית חיל עם עצמך, וזה בסדר גמור. אבל צא מהמבצר שלך, בשביל להתחבר עם האנשים. אדם, זכר כנקבה, אותו דבר, ביחד. אנשים בתוך ביתם, הם מרגישים עצמאיים, בטוחים, וגם מרגישים איזשהו גבהות לב. גם אם זה ברמה חיובית. כאשר אתה מחוץ לבית, בסוכה, תחת פסולת, גורן ויקב, מה כבר יש לך להתלהב, להתרברב? שום דבר. לכן שכשיושבים בתוך אוהל, כולם ביחד, בתוך סוכה שהיא מסכך ו4 דפנות, בדים, שולחן באמצע, נכון, כל טוב, לא משנה מה שיש, כולם מתחברים. וכתוב שמה בספרים שבעל הבית לא ניכר בסוכה. ולכן התנאים האלה מקיימים את היכולת להתחבר. תכף נראה, גם ב4 המינים, במה שאנחנו לוקחים, זה המשמעות להוציא לפועל את כל הצדיקים, בינונים, רשעים, בכל המדרגות של מה שאנחנו חשבנו. ונרבין מי יותר חשוב, מי פחות, אין כזה דבר. כולם ביחד מצרף אותם הקדוש ברוך הוא כחטיבה אחת. לולב, הדס, אתרוג, ערבה. וצריך את החוט המקשר, המחבר, המאגד, זה הערבות, זה הערבה. אז אנחנו בסוכה ולולב, לעם סגולה, יחד ירונו, יישאו תהילה, כך כותב המשורר בפיוט שאנחנו אומרים בחג הסוכות, ואנחנו יודעים, אל ממצרים גאלנו, דיברות קודשו השמיענו, ענני כבוד הקיפנו, מ4 רוחות, מטה ומעלה. זה בעצם 6 הפאות שיש לנו,
ואנחנו נמצאים בתוכם, בתוך ענני הכבוד, זה כלפי הרוח הפנימית, זה כבר לא חומר, זה לא דופן. זה מי? קוראים לו לבחור הזה, קוראים דוד. הוא בעצם הנשמה, החלק הפנימי, המפעם, זה החלל שיש בתוך הסוכה, זה ענני הכבוד, זה שבעת הרועים, כמו שאנחנו יודעים, ושבעת הרועים, כתוב ככה, כתוב בספרים, שהם בעצם הם שבעת האושפזינים, והם רק בסוכות. וזה בעצם אחרי יום הכיפורים, הם מי שנקי מעוונות, וכבר הוא 4 ימים שיש לנו להכין את עצמנו לקראת סוכות, זה תכף אתה תראה איך אתה מתחבר עם כולם. כתוב בפסוק, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, בהוציאי אותם מארץ מצרים. אז אם כך, סוכות היה צריך להיות ביציאת מצרים. מה אומרים חכמים? חכמים אומרים שזה נכון. הסוכות היה צריך להיות בזמן יציאת מצרים. אך מה קרה? אנחנו יודעים שענני הכבוד התחברו הם כנגד אהרון, הם התחברו אלינו מיד איך שיצאנו ממצרים. זה כל מי שהיה נושא את עם ישראל, מימין, משמאל, מקדימה, מאחורה, מקיפים אותם ולוקחים אותם במדבר ונותנים להם את ההרגשה הטובה ביותר. אבל זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה. אומרים חכמים שכאשר עשינו את חטא העגל, ברחו להם ענני הכבוד. עכשיו עלינו להתייאש. מנפילות קמים, 7 יפול צדיק וקם. אנחנו מועדים הם לשמחה, להתרומם מחדש. לאן? יש לך עוד 7-8 חודשים לתקן, לטפל, וכאשר ביום הכיפורים משה רבנו עולה למרום ואומר סלח נא לעוון העם הזה כגודל חסדך, וכאשר נסעת לעם הזה ממצרים ועד הנה, ויאמר אדוני סלחתי כדבריך, ומשם פותחים דף חדש, יש חידוש קשר, כמו שאמרנו. עכשיו משה מתבשר שצריך בעצם להקים את המשכן, יורד ביום הכיפורים, נשארו 4 ימים, ביומיים האלה הוא מתחיל לגייס את כל התרומות, ורואה שכל העם מתנדב בצמר, הפשתים, זהב, נחושת, כסף, עצים, לכיוון של בניית המשכן. הערבות הזאת, החיבור הזה היה בט"ו, שם חזרו ענני כבוד. עכשיו מה שנקרא, זה לא בחסד, זה בזכות. לפני זה ענני כבוד היו מתנה. היום ענני כבוד הם בזכותך. ולכן הסוכות הם בהפרדה מיציאת מצרים בחודש הראשון. לומר לך שהקדוש ברוך הוא מבקש את הפעולות שלך. והנה אנחנו עושים את הפעולות האלה עכשיו, אנחנו עושים את הפעולות. ולכן אנחנו יודעים ששבעת הרועים, כמו שאמרנו, זה 7 האושפזינים. אנחנו קודם כל צריכים לפתוח את דלתי הסוכה לכל דכפין, על אותו כל דכפין שאמרנו במצרים בליל הסדר. עכשיו הוא בא לפועל על אותה מתכונת של המימונה. ואנחנו פותחים את הבתים, ככה סוכות. והגיע אברהם ורואה, גם אם אתה מתארח אצל מישהו, אז אתה אושפזין של אותו ארח שמתארח. זה לא, חייבים להיות, זה חוק הערבות. חוק הערבות הוא בזה שפעם אני מתארח אצלך, ופעם אתם מתארחים אצלנו. אז על אותו משקל, אתה אושפזין שלו, הוא אושפזין שלך, אושפז גם זה מבריא אותך. ממה? מזה שאתה משתחרר מהשליטה, מהקיבוץ של הממון אצלך. אתה משתחרר, ואתה משחרר, ואתה מעניק בלב פתוח ולב רחב. זה המשמעות. לולב
ארבעת המינים, שהם בעצם 7 פריטים. 7, או שוב, משחק המשחק 7, כנגד 7 ימות השבוע. ויש לנו את 6 ימי המעשה, והיום השבת הוא נותן את הכוח, הוא נותן את הברכה, כי היא מקור הברכה. אנחנו נדבר על זה בשבת של חול המועד. אז לולב זה עמוד השדרה, הדס זה כנגד העיניים, אתרוג זה כנגד הלב, הערבה הם כנגד השפתיים. אנחנו בעזרת השם ובישועתו נרחיב לקראת השבת של חול המועד, נרחיב את המשמעויות של מהו לולב, למה הוא באמת עמוד שדרה, התומך. ההדס עיניים זה 3 האבות, והאתרוג כמו שאמרנו פי וליבו. נרחיב את הדברים האלה כל פעם קצת, אז שבאמת שיהיה לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות. הקדוש ברוך הוא ייתן תבונה למנהיגנו לפעול נכון, שנוכל בעזרת השם להגיע לימים טובים יותר על עם ישראל, ושחיילינו יצליחו במשימותם, הפצועים והפצועות רפואה שלמה, והחטופים שישובו לחיק משפחתם במהרה, בעזרת השם, שבאמת במהרה בזכות חג הסוכות נראה אותם, ובכללם בינינו של עיר דימונה, שגב בן גלית ויעקב חלפון. אז בעזרת השם שיהיו ימים טובים על עם ישראל, אמן ואמן.